שמה? אנשים רוצות לראות. זה משמח אותם. הם לא רוקדות. הם לא שותפות. זה המעט שיש להם. שרואות. אז הן שמחות. מצווה לשמח את הזולת. עכשיו, אין איסור לנשים להסתכל על גברים. לגברים יש איסור להסתכל על נשים. גם הסתכלות שיש בה הנאה, כמובן. גם הסתכלות שאין בה הנאה. כגון שהיא מכוערת או משהו כזה. אלא מה שמותר זה ראייה. יש הבדל בין הסתכלות וראייה. הסתכלות זה בכוונה, ראייה זה בלי כוונה. כמו שיש הבדל בין לשמוע ולהקשיב. ראייה באלמה לפי תומו זה מותר. לכן מותר ללכת ברחוב, אבל כשיש נשים לא רואים. העיקר לא למקד את המבט. אבל אישה היא מותרת גם בראייה לפי תומו וגם בהסתכלות. אסור לה הסתכלות שמלווה בהרהורים אסורים. שנאמר, ולא תתורו, הרי אברהם, הרי נכן. ולא תתורו, זה גם לגברים, גם לנשים. אסור לה מחשבות אסורות גם בלי להסתכל. שני הדברים אסורים. קידושים, דף בית. הרהר. אף על פי שלא ראה. ראה, אף על פי שלא הרהר. שניהם אסורים. אבל מותר לה להסתכל, אם זה לא מחשבות אסורות, ובוודאי אין סיבה שיהיו. ולכן מותר לנשים לשמוע חזן ששר. ודאי אסור לאיש לשמוע כל אישה. אז מה, אז אין איסור. אז מה עושים? צריך לשים וילון. וילון שקוף. אז רואים ולא רואים. רואה ולא נראה. משהו באמצע. אמנם הבנות לא רואות כל כך ברור אם יש וילון. לא וילון כזה, שזה וילון אטום. וילון שקוף. לא רואות כל כך ברור, אבל רואות. ואין מי שזה רוקד. הוא לא כל כך תחת מבטים. אבל זה בכל בית כנסת. רוקדים למטה, נשים למעלה, רואות. מאחורי וילון. זה בכל מקום. אולי פה זה הרגשה לא טובה, כי צפוף. על כל פנים, מה שלא אסור, לא אסור. מי שזה מפריע לו, ירקוד שם, שזה מחוץ לטווח הראייה של אנשים. אין איסור לרקוד שני עיגולים מופרדים. זה מצטרף תוך כדי אכילת פרס. כן. לא עדיף לעשות שאנשים פשוט ירקדו במקום אחר, באולם אחר, הם רוצות להשתתף בזה. אם הם רוצות, הם יכולות, אבל הם רוצות כך. מותר להם לרקוד עם ספר תורה? מותר להם לרקוד עם ספר תורה. אבל איך אומרים? לא שייך. כל הדורות רקדו בלי ספר, היו בלי ספר תורה. והן לא יותר חכמות וצדיקות מאשר
כל האנשים הצדיקות האדירות במהלך הדורות. אלא זה מין כזה חוויה והתרגשות. מה שאין בזה מילה קבוע, למה זה מזכיר את הסיפור. כתבה אישה אחת על הנושא הזה, ימימה, יש לך אישה ימימה, מפורסמת, מה? ימימה מזרחי. האם נשים לרקוד? אבל לא צריך לרקוד, צריך לעבוד את השם ולא להמציא דברים. אין מספיק מצוות, זו דבר. אחר כך היא מספרת שהיה אדם שעזב את התורה למצוות, הוא בא לבית הכנסת. הרב קיבל אותו בסבר פנים יפות, נתנו לו ספר תורה. הוא רק בהתלהבות עצומה. אחרי קצת זמן אמר לו הרב, תשמע, בשביל מה שאתה מקיים, רק אתה מספיק. וזה לא הכל לרקוד. צריך לקיים. אז נשים יש להם מצוות, צריך לקיים את המצוות. לא לחפש מצוות אחרות. גם גברים. טוב, אבל לרקוד עם ספר תורה, זה מוזכר. יש מוכן ערוך, אז עושים את המצוות. טוב. כן? עוד פעם? שהמחיצה? שבמחיצה, תהיה מחיצה, כמו סטמר. מחיצה ש? במחיצה, כמו סטמר. לא, הוא מדיבר על הגובה. הרב פיינשטיין אמר, מותר מחיצה עד גובה הכתפיים. הרב סטמר אמר מעל הראש. כי זה שני פירושים ברמב״ם. אבל... לכן, אז הוא אמר, גם הרב פיינשטיין מודה שזה מחיצה, רק עד הכתפיים. כי זה שני לשונות הרמב״ם, שלא יראו או שלא יתערבו. לא יתערבו מספיק כתפיים. לא יראו, צריך מעל הראש. אז הרי ודאי שזה מחיצה. אבל אם יש מחיצה, לא אטומה לגמרי, זה בסדר. במיוחד שזה לא תפילה. זה ריקודים, זה לא אותה חומרה כמו תפילה. כן? לא, אפשר מחיצה שקופה, הכל. שיספיקו לראות, הרי לא רואים. האם יש להגיד לערבי שמקלל או מציק? אם כן, איזה דרך. הערבים הם לא קיימים. והשאלה נופלת. כמו שכתוב, ויהי כשבט המלך אחשוורוש, מסכת מגילה, כשבט, ישיבת גויים אין הישיבה. הערבים הם לא נמצאים פה. אין. אין ערבים. הם לא קיימים. הם אומרים בעברית מדובר, הם אוויר. הם לא קיימים. לא להתייחס בכלל אליהם. אם יש נושא פלילי, משמר הגבול. אם לא, הם לא קיימים. הוא מקלל. שיקלל. הוא מציק, אתה יודע מה זה מציק. עובר ברחוב, דוחב. הוא לא קיים. צריך להבין את זה. מבחינה רוחנית, עקרונית, הלכתית, הוא לא קיים, אלא אם כן הוא חסיד אומות העולם. הוא חסיד אומות העולם, הוא לא עושה דברים כאלה. זה מבחינתו. שם מבחינתו. כיוון שאתם לא ערבים, אלא אם כן יש פה גר צדק ערבי, יש פה ערבי גר צדק. אתם לא יודעים מה יש להם בראש. הערבים בכל העולם.
מרגישים משפלים, כי הם בשפל המדרגה, מבחינה מדעית, טכנולוגית, לימודית, פילוסופית, דתית, הכל רדוד. זה נכון שאיראנים יש להם נשק גרעיני, אבל זה הרוסים נתנו להם, והם לא יודעים להמציא את זה. אין להם מדענים, יש מדי פעם איזה מדען ערבי, בגלל שהוא נולד באמריקה שלוש דורות, אז הוא אמריקאי עם שם כמו אבו סימבל, אבל הוא אמריקאי הקיצור, אין, הם לא. 400 שנה הם לא עושים כלום. ספרים, ספרי מדע, מתורגמים לערבית, בשביל 1.3 מיליארד ערבים, יש פחות מאשר מתורגמים לספרדית. שספרד זו מדינה נכשלת. הם נכשלים בכל התחומים. גם במלחמה. תקפו מדינת ישראל, אני לא יודע כמה, מאות אלפים, מיליונים. מלחמת ששת הימים, קרק. מלחמת סיני, קרק. מלחמת יום כיפור, הם לא שווים כלום. וזה באשמתם. כי אם הם היו רוצים, כל העולם היה עוזר להם. גם אנחנו היו עוזרים להם. אבל במקום להתקדם ולהתפתח, הם עסוקים בשטויות. מרוב תסכול. גוש קטיף. כשבאנו לשם, זה היה מדבר, שממה. היה נקרא בשם ערבי ששכחתי, שפירושו שממה. הפכנו את זה לגן עדן, הם התיישבו שם, חזרו להיות שממה. עכשיו, אז לכן הערבים הם מרגישים משפלים בכל העולם, קל וחומר בארץ ישראל, כי כל העולם הם לא כבשו, אבל פה אנחנו כבשנו, כביכול, לא כבשנו כלום, אבל כבשנו, הם מרגישים משפלים. רואים משמר הגבול עובר, זה משפיל אותם. רואים את הירקון הזה, חברות השמירה מלווים, משפיל אותם. רואים מגב ניקית, זה הסוף שלהם. אז מה עושה בן אדם במצב כזה? הוא מנדנד, זה כל מה שאתה יודע לעשות. אז הוא מקלל, אז הוא מרגיש שהוא שווה. כמו הילד בכיתה, שיש לו אפס בכל המקצועות, אז מה הוא עושה? הוא מפריע, עושה רעש, תפסיק, אומר המורה, ממשיך, צא החוצה, לא יצא, מושך אותו ביד, בדרך הוא מפיל 4 כיסאות, אז הוא מרגיש שהוא שווה. אחר כך הוא בא החוצה דרך אלון, עושה פרצופים. מסכן. במקום לעזור לו בלימודים, הוא לא מצליח, אז הוא מבריח. ידוע, תופעה פסיכולוגית ידועה, אצל ילדים קטנים. אבל פה ילדים, מה נעשה? אז אם הוא מקלל, לא שמעת. זה עלבון כפול בשבילך, שאתה לא מתייחס. ואם הוא מציק, מה זה מציק? דוחף, יתרון, לפעמים זה לא בכוונה, זה נהיה, זה נהיה. אני לא מדבר על הצד איך אומרים, החוקי. אם הוא דוחף אותך, מותר לך לדחוף אותו. אבל הם מצלמים. הם מצלמים שאתה דחפת אותו, ולא שהוא דחף. אחר כך אתה מוזמן למשטרה, מבזבז שם זמן. הם, יש אצל הערבים דבר שנקרא פאזה, מילה בערבית. אתה הולך ברחוב, ערבי דוחף אותך, אתה דוחף אותו. 20 ערבים, שהם באמבוש, מתנפלים עליך. זה נקרא פאזה. זה מבחינה מעשית טכנית, שלא כדאי. גם מי שיש לו
טהורים, אנרגיית יתר. אבל לגופו של עניין, לא להתייחס אליהם בכלל. הם לא קיימים. הכלבים נובחים, והשיירה עוברת. אנחנו פה כל כך מצליחים במדינת ישראל. המדינה הכי מוצלחת על פני כדור הארץ. בכלכלה, בטכנולוגיה, בכל התחומים, בצבא. ואפס אפס. זה באשמתם. פרא אדם. פרא אדם. ידו בכל. ויד כל זה. מה לעשות? מחבל עושה משהו. תוך זמן קצר תופסים אותו. איך עושים את הנס הזה? עושים. מצליחים. עד כאן המעריב הרגיל. מה היחס הראוי לרפורמים מבחינת שיתוף המצוות, נישואים וחיי קהילה? האם הם כמו הנוצרים לתחילת דרכם? הם התחילו כמו הנוצרים. קרה נס שהם אוהבים את מדינת ישראל. אחרת היו מתבוללים לחלוטין. גם ככה הם מתבוללים. בכל משפחה רפורמית, ילדים, 50% מתבוללים. 50%, 75, תזונות ומאות. אחרי כמה דורות, נשאר מעט מאוד. מה הנוצרים אמרו? התורה, התנ"ך, זה יפה מאוד, אבל עם הפירוש שלה. זה מה שהם אמרו. והרבה מהם התבוללו. בארצות הברית התבוללות בממדים אדירים. הרבנים בארצות הברית הפסיקו להילחם נגדם. אין צורך. הם מכלים את עצמם. אז הם התחילו כמו הנצרות, אבל בנס התאהבו במדינת ישראל. לא התאהבו כל כך. כי בהתחלה הם היו נגד הציונות, נגד כל זה. אמר הרצל, החרדים מתקיפים אותי והמשכילים מתקיפים אותי. הצלחתי לעשות אחדות בעם ישראל בין המשכילים והחרדים. מצווה גדולה, הם מאוחדים נגדי. והם היו נגד, ואמרו שהציונות זה שטויות וכו' וכו'. אחרי השואה שינו דעתם. קודם הם היו גרמנים נאמנים. עכשיו הם, בארצות הברית, בארץ כמעט אין רפורמה. 0.4%. בארצות הברית יש הרבה. אבל הם מרגישים אמריקאים. מי זה הלך? המנהיג של הרפורמים היה ידיד של נשיא ארצות הברית, רוזוולט. הלך לרוזוולט, אמר, תעשה משהו בשביל היהודים שנרצחים בשואה. הוא לא רצה רוזוולט. אז מה הוא עשה? הוא לא הפך שולחן. הוא יצא ואמר, Before everything, I am an American. אני אמריקאי. כן, אתה מטורף. יהודים נהרגים, וזה New York Times, העיתון מספר אחד באמריקה, בבעלות יהודי רפורמי, היה, לא היו מאמרים על השואה. מה לפעמים באמצע איזה, בעמוד 5, איזה ריבוע קטן, נהרגו 20,000 יהודים, נהרגו 80,000 יהודים. מה זה? הם אמרו,
אנחנו פה, אמריקאים, משכילים. אותם היהודים שם, ברוסיה, פולניה, עם הבגדים קרועים ועם הקינים בזקן, אין לנו שום קשר איתם, שום יחס איתם. הם לא משלם. אבל היה נס שהיה להם סימפתיה למדינת ישראל. נס. הם לא עולים לארץ. כמעט שלא. אפילו יש תוכנית נוער, תגלית. תוכנית נוער, מעניינת, בני אמריקה, יהודים מאמריקה, בנים, בנות, הכל, כיף, כיף, כיף. הם לא באים אפילו לזה. זה לא בראש שלהם. לכן באמת, התחלתם הייתה כמו הנצרות. אבל בנס, יש להם סימפתיה מסוימת למדינת ישראל. עכשיו, האם אפשר לשתף במצוות? מה זה לשתף במצוות? זימון? מניין? הוא לא מאמין. הוא לא מאמין שהתורה מן השמיים. התורה משה רבינו כתב. אם היה אדם כמו משה רבינו, אולי לא היה בכלל, אלא הכל. זה המציאו. הם לא מאמינים שזה מן השמיים. אז מה זה? דברים יפים. דברים סימפטיים. יותר ממחצית הרבנים הרפורמים לא מאמינים בשם. לא בתורה מן השמיים, לא מאמינים בשם. אז בשביל מה אתה בא לבית הכנסת? אל מי אתה מתפלל? לא, מה זה קשור למי אני מתפלל? אתה נתפס לפרטים. מה זה לא יודע? Religious experience. חוויה דתית. זה חוויה דתית. בחוץ, ברחוב, נוסעים, רכבים, רעש. It's tremendous. בטמפל, peace of mind, שלווה נפשית. אין מה לעשות איתם. גם הקונסרבטיבים הם על הגבול. הרב סולובייצ'יק אמר, אין מה לעשות איתם. זה לא אותם ההנחות, היסוד. הנחות היסוד שהתורה מן השמיים, וצריך לקיים אותה. ניסויים. הם יהודים. אפשר להתרתם עם יהודים. אבל כיוון שמחציתם זה ניסו את הרובד, זה לא מפריע להם ניסו את הרובד. הרי יהודי זה בן אדם, גוי זה בן אדם. אז יש בחתונה רב רפורמי, וכומר. בברכה הראשונה, מכובד הרב רבי פוירנבאום. And the second, the benediction, זה פסטור רובר. זה מטורפים. אז אתה כבר לא יודע אם הרפורמי הוא יהודי או גוי. זה לא מעניין אותם, הם לא רושמים. לא, לא, לא. הכל אותו דבר. אבל אלה שהם יהודים, הם יהודים. אנחנו אוהבים את כל היהודים. מה נעשה? סיפרתי. יום אחד, קיבוץ, השומר הצעיר שכן, כשהייתי בקיבוץ, בגליל התחתון, אתה מוכן לתת הרצאה ליהדות? בבקשה. באתי, זה היה אמבוש. היו שני רבנים רפורמים, יבוא תרים אמריקה. אם הייתי יודע, לא הייתי בא, אבל מה, אני אעליב אותם. אמרתי, דברו ראשונים, כי אתם המרובים. מסכן ביניהם, לא ידעו שזה אליהו נביא, אמר לנביא הבעל. הסבירו. היהדות זה ערכים. ערכים מוסריים וערכים. וערכים אנושיים וערכים וערכים וערכים. זהו, זה היה. קודם אמרו משה. היה, משה רבינו, בשביל זמנו, או, זה היה מתקדם. בשביל זמננו כבר לא. הוא חשב שצריך לבנות לבית
בית לאל. פרימיטיבי. האל צריך בית, זה פרימיטיבי. אמרתי, לא רק פרימיטיבי, אלא לא היגייני, כי אין שם בית שימוש ומקלחות לאל. אז כל הציבור התפוסס מצחוק. מה, הם עושים צחוק ממשה רבינו, אתה עושה צחוק מהם. אז היהדות זה ערכים, ערכים, ערכים. חבר'ה, ומי שלא שומר על הערכים, איך שאתם מגדירים, אז הוא יהודי? לא. חבר'ה, שמעתם מה שהם אומרים עליכם? שאתם לא יהודים. לא, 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 זה לא מה שאמר. אז מה אמרת? שיהדות זה ערכים. כן, ערכים. ואם היהדות זה ערכים, מי שאין לו ערכים, אז הוא יהודי או לא יהודי? מבחינה מסוימת הוא... לא מבחינה מסוימת. כן או לא. הוא יהודי או לא יהודי? הוא לא יהודי. שמעתם, החבר'ה, מה שהם אמרו עליכם? אתם לא יהודים. אחר כך דיברתי על סגולת ישראל. בסוף אחד מהם אומר, תראו חבר'ה, זה עם הזקן, הוא אומר דברים, אפשר להסכים, אפשר לא להסכים. אבל אתם לא אומרים כלום. אתם אומרים, יש בתורה, מה שרוצים לוקחים, מה שלא רוצים זורקים. על זה חשבנו לפניכם, לא צריכים אתכם. מה נעשה? קטסטרופה עולמית. אחד, נשיא מדינת ישראל, ביקר בבית כנסת רפורמי, הוא אמר, הרגשתי בתפילה, כמו בכנסייה נוצרית. אותה מנגינות, אותו סגנון, אותה ארכיטקטורה, וזה באורות, וגם הרגשתי בכנסייה. זהו, הרחמנות האלה. אז כיוון שהם לא שמים כלום, לא יודעים לעשות כלום, הם מרגישים מושפלים, בארץ אין להם הצלחה, אז מה הם עושים? בלגן בכותל. זהו. לא אמרתי שהם כמו ערבים, אבל זה אותה טובה, אז הם עושים רעש, מפריעים שם, וזה, לעצבן, להראות שם, שם ירחם עליהם, כן. רבנים גדולים אז צריכים לקיים איתם דו-שיח, לקרב אותם. אפשר לקיים דו-שיח אם יש הנחות יסוד משותף. אם לא, אין מה לקיים דו-שיח. זה הרב סולובייצ'יק. אספתי מעברות שלו בחוברת קטנה ששחררתי את השם, מתורגמת באנגלית. לא כל הספר, קצת בספר, חוברת. הוא אומר, מוכן לפגש איתם בעניינים של ביטחון היהודים, מדינת ישראל, כלכלה, דברים ארגוניים וחברתיים. בעניינים רוחניים מעניינים מה לדבר איתם. הם אומרים שהתורה לא מן השמיים, אז אין לי מה לדבר. זה לא אותה תורה. אולי זה אותו טקסט, אבל זה בכלל לא אותו דבר. ואתה חושב שקל לשכנע אנשים? לשכנע אנשים, גם משה רבינו לא ידע כל כך לשכנע רפורמים, גם הנביאים לא ידעו לשכנע רפורמים. בסוף היה חורבן בית ראשון ובית שני. הנביאים לא הצליחו לשכנע דור המבול. היו נביאים אז, אנשים חשובים, לא הצליחו. זה לא בא ככה ברגל, שאתה... הולך אל מישהו, אתה מדבר איתו רבע שעה, הרב קוק אמר, הרב קוק הוא מיד, הוא משתכנע. זה לא הולך. אז רבני אמריקה אומר, איך קוראים לזה? יראה ויסתאב. הם ייעלמו בגלל ניסו את הרות. וגם הגיורים שלהם, זה גיורי בלוף, כמובן. אז אתה כבר לא יודע, אז חלק מהילדים הם גויים וחלק הם גויים שהתגיירו וזה לא גיור, אתה כבר לא יודע מי נגד מי, אצלך. בעיה, כן. למה הרב אמר שהכנסת הוא שמערבים את מדינת ישראל? הרי אם הם לא היו אוהבים מדינת ישראל, הם לא היו להשפיע פה על החינוך ועל כל מיני דברים שהולכים במדינה.
אתה אומר הם אוהבים מדינת ישראל. לא משנה שזה שהם אוהבים את מדינת ישראל, אני אומר זה לא נפש, בסדר. אם הם לא היו אוהבים, אז הם היו עוזבים אותנו בשקט. זה נכון, אבל בזכות זה הם נשארים יהודים. תראה, אני תמיד אומר, מצידי שכל הרפורמים יעלו לארץ מחר. אבל יעשו לנו פה את המוות, שיעשו לנו את המוות ויהיו פה. וזה יציל אותם. והם יהודים שיעלו לארץ. הם לא יעלו, אני אומר אותם. אבל אם זה ישפיל את כל המדינה ואת כל המסורתיים וכל זה, אז במה זה שווה שהם כולם יעלו לארץ? כבר היו דברים מעולם שהרבה חילונים עלו לארץ. שמעת על הסיפור הזה? החילונים זה לא אותו... המון המון חילונים עלו לארץ, כופרים ואפיקורסים, מצופים מבית ומחוץ בכופר. וכבר פעם אחת היה, שעלו לארץ מחנה לשבתות ודורכים גיטות בשבת בזמן עזרא ונחמיה, ובסוף יצאו מהם התנאים, סבלנות, מהחילונים פה בארץ יצאו תלמידי חכמים גדולים. אנא לכם פה מקום בישראל אחרי השיפוט של האחרונה. אז מה הנציב במשיב דבר? מה הוא מדבר שאסור לעשות קהילות נפרדות וכזה? מה? אז הוא לא רצה שנקים בית כנסת רק של צדיקים ונזרוק משם את המשכילים ואת הרפורמים. הוא רצה שתוך הנציב, כמעט כל גדולי שנהיה יחד בבית הכנסת. אין לנו התנגדות שרפורמים יבואו אליה לבית הכנסת. האם אפשר לתת לו עלייה, אין לו לתת לו עלייה, אין לו נכנס הפרטים. במיוחד שהרוב היו כאלה. הרוב היו משכילים כופרים. לא דתיים, הרוב. היו בתי כנסת, הרוב היו משכילים. נראה שמיים היו מיום. רבי עקיבא האגר, הוא היה הרב של... שכחתי את השם. גם אתם שכחתם את הרב. זה הייתה עיר מאוד משכילה. ברוסיה, אבל גרמניה, מאוד משכילה. והיה צריך הרבה לחצים שיקבלו אותו כרב. הנתיבות הפעיל השפעה כדי שהוא יתקבל. רבי עקיבא האגר, זה הקצות, אני לא זוכר. אמרו, אתה רב של הקהילה, מפני שאתה לא מדבר על דת. אסור לך לדבר בית הכנסת על דת. אתה יכול לדבר, מוסר, צדק, הבטחה לא כמוך. הוא קיבל, אחרת היו לוקחים רב רפורמי. אז הרפורמים הם היו הרוב. רפורמים, משכילים, כופרים, הם היו הרוב. בקונגרס הציונים היו הרוב. בעלייה לארץ הם היו הרוב. היום הם עדיין הרוב פה בארץ. הם מתעדכנים. אז מה אתה מציע? שנקים לעצמנו מדינה לחוד. כן, כן. לאור תהיה. אבל אני מודה שזה לא נושא קל. הרב ריינס פרש. מהקונגרס הציוני והקים מפלגה לוחות במזרח, אבל הרב קוק התנגד. אמר צריך להיות איתם ויחד נצליח. אבל איך תקרא ספר אורות. טוב, עד כאן.